ירושת הבת. אנחנו נדון היום בדין של ירושת הבת, כשיש אומדנה שהאבא רצה שהבת תירש. השאלה שהגיעה אלינו, וזה לשונה, לאחר פטירת אבי מורי, זכרונו לברכה, ביקשה ממני אחותי שנחלוק את הנכסים בשווה. והסבירה שלושה טעמים. דבר ראשון, נוהגים הבנים להתחלק שווה בשווה עם הבנות, ויש כלל שמנהג עוקר הלכה. דבר שני, ראוי לנהוג כמו מנהג המקום, ומנהג המקום לחלק שווה בשווה. דבר שלישי, כיוון שאבי מורי זכרונו לברכה, ידע שהיא יורשת על פי חוק המדינה, וצריך חתימתה לוויתור הירושה, והוא לא ציווה שהבן לבדו יירש. יש אומדנה שהוא רצה שהבת תירש שווה בשווה. השאלה היא האם היא צודקת בטענתה. התשובה היא שהבת לא צודקת, והיא לא נוטלת בירושת אביה מעיקר הדין. כדי להסביר את התשובה ואת העניינים, כל הטענות של הבת, אנחנו נבהר אחד אחת. דבר ראשון, מה שהבת טוענת שמנהג עוקר הלכה, המקור של הדין של מנהג עוקר הלכה נמצא בירושלמי. כתוב במשנה מסכת בבא מציעא, הסוחר את הפועלים ואמר להם להשכים ולהריב. אמר להם תקום מוקדם, עושה איתם תנאי שהם יקום מוקדם ויעריבו ויעבדו עד מאוחר. מקום שנהגו להשכים, מקום שנהגו שלא להשכים ושלא להריב, הוא לא רשאי לקוף אותם להשכים ולהריב. כתוב בירושלמי, אמר רב הושעיה, זאת אומרת, מנהג מבטל הלכה. מה הפירוש מנהג מבטל הלכה? מסבירים מפרשי ירושלמי, שאם הפועל לא ישכים לעבודה בזמן המוקדם שהוא התנה איתו, ובעל הבית רוצה להוריד לו, להפחית לו מהשכר, והוא טוען שהתנה איתו שישכים, הפועל טוען שהוא לא עשה איתו תנאי, אז אם המנהג המדינה שהפועלים לא משכימים יותר מהזמן הרגיל, זאת אומרת, אם הבעל הבית טוען שעשה איתו תנאי שישכים יותר מהמנהג הרגיל, אז אומרים שכנראה הבעל הבית לא עשה תנאי זה נגד המנהג, הוא חייב לשלם לפועל כל שכר. יש הרי כלל שידוע שהמוציא מחברו עליו הראיה. כשאדם רוצה להוציא ממון צריך להוכיח. על זה אומרים בירושלמי שהמנהג הוא זה כמו ראיה וחזקה, שיש לו כוח לעקור את ההלכה של המוציא מחברו עליו הראיה. רואים מכאן שכל המושג של המנהג עוקר הלכה, זה לא עוקר חס ושלום דין תורה, אלא כשיש ספק בתנאים בין בני אדם, אז אומרים שהמנהג הוא כזה חזק, והוא כמו שהוא עוקר את ההלכה של המוציא מחברו עליו הראיה, אבל זה לא שייך בכלל לדין של הלכות ירושה. הטענה השנייה של הבת, שהיא אומרת שראוי ללכת אחר מנהג המקום, ומנהג המקום לחלוק את הירושה שווה בשווה, אנחנו צריכים לברר מתי הולכים אחרי המנהג ואחרי איזה מנהג הולכים אחריו. המקור במסכת סופרים, פרק י' הלכה י' כתוב במסכת סופרים, זה שאמרו מנהג מבטל הלכה, מנהג ותיקים, אבל מנהג שאין לו ראיה מן התורה, אינו אלא כתועה בשיקול הדת. רואים כאן במסכת סופרים, שלא כל מנהג הוא מנהג שהולכים אחריו, רק כי הוא מנהג ותיקים. ועל פי זה כתב באור זרוע, חלק ג' פסקי במציע, פסקה רשפי, שאין הולכים בדיני ממונות אחר המנהג, אלא אם המנהג הוא קבוע על פי חכמי המקום, אבל מנהג שאין לו ראיה מהתורה, אינו אלא כתועה בשיקול הדעת, אין לזה דין של ראי של מנהג. ולהלכה מביאו את המורתחה מגדולי הראשונים, בפסקי המורתחה במציע בפרק הפועלים וסימן שין סמר וב, מביא להלכה את האור זרוע, וכן מביאו להלכה במעריק, שלוש תשובות רבי יוסף קולין, בשורש קוף סמך אלף, ענף ח' וגם בית יוסף ביורה דעה בסימן ר' נ' ת'. מקור, עוד מקור לדין זה שכל כל מנהג הולכים אחריו, נמצא ברבינו תם במשנה ובבא בתרא, דף ב' עמוד א'. כתוב במשנה ששיעור רוחב כל סוגי מחיצה, כמה המשנה נותנת לנו מנהג, הלכה, כמה צריך להיות רוחב המחיצה שמפרידה בין שותפים. שואל רבינו תם
שמה המשנה צריכה להגיד לנו רוחב כל מחיצה ומחיצה? המשנה אומרת שם, שאם עושים מחיצה מאבנים, צריך אותו רוחב כזה, אם עושים מחיצה מעצים, צריך אותו רוחב כזה. שמה צריך למשנה להגיד לנו את השיעורים של המחיצות? הרי המשנה אומרת שם שכל דבר הולכים אחרי מנהג המדינה. הוא מפרש רבינו תם, שכוונת המשנה ללמד שהולכים אחרי מנהג רק שהוא מנהג טוב. אבל אם זה מנהג שהוא לא מנהג טוב, לא הולכים אחרי המנהג. וזה המשנה אומרת לנו השיעורים האלו, שללכת אחרי המנהג כאשר נמצא בשיעורים האלו. אבל אם יש מנהג שהוא לא בשיעורים האלו, זה מנהג גרוע, ולא הולכים אחריו. רואים מכאן שמנהג שהוא לא מנהג טוב, הוא לא מנהג ותיקים, הוא מנהג שלא ראוי ללכת אחריו. לעומת זאת, מצאנו דבר מאוד מעניין לגבי עניינים של מיסים. ידוע שנושא של מיסים, שיהיו נוהגים בין הקהילות ומה שצריך לתת למלך, זה נושא מאוד מורכב, מהרבה הלכות, איך לחלק את המיסים בין האנשים, לפי הממון, לפי שכר, לפי כמה שאדם מרוויח, לפי מספר נפשות, לפי כל מיני, זה הדבר מאוד מורכב, וזה הרבה הלכות גדולות מאוד, כתוב בתרומת הדשן. שלא זה תשובות תרומת הדשן, גדולי הפוסקים, כותב בסימן שין מבית, שבענייני מיסים הולכים אחר המנהג. אפילו זה לא מנהג ותיקים. למה? כיוון שבדברים שרבים צריכים, רבים צריכים זה לזה. אם נחייב אותם ללכת אחרי דין תורה, הם יריבו ביניהם כל הזמן. לפיכך מוכלים זה לזה, זה שלא יבואו לדין דין תורה או מריבה. מה שכתב, אומר תרומת הדשת, מה שכתב באור זרוע, שלא הולכים אחרי המנהג, אחרי מנהג שהוא לא מנהג ותיקים, זה רק במנהג שהרבים לא צריכים את המנהג, וזה לא דבר ששייך להרבה אנשים. לכן, לא נוהגים אחרי המנהג, רק שמנהג הוא מנהג על פי ההלכה ויש לו ראייה מן התורה. אבל מנהג, שדבר שהוא שייך לכולם, ואם לא נחליט שילכו לפי המנהג, יהיה הרבה מריבות, מוכלים זה לזה ללכת אחרי המנהג. ואדוננו השח בחושי משפט, בסימן עין ב' סעיף קטן למד ה', מביא להלכה את דברי תרומת הדשן להלכה למעשה. רואים מכאן שבמקום שאם אנחנו נלך אחר דין תורה, לעולם תהיה מריבה ביניהם, אז הולכים כן אחרי המנהג, אפילו זה לא מנהג ותיקים. אחרי שביאנו, יוצא מהדברים, נסכם את הדברים. יוצא שבעצם ללכת אחרי מנהג, כדי מנהג שלא דבר שהוא שייך לכולם, לכל הציבור, אלא זה מנהג, זה דבר שהוא שייך לפרטי בין אנשים, אז לא הולכים אחרי מנהג, רק אם מנהג הוא יש לו יסודות מהתורה וההלכה. אבל מנהג שכולם צריכים אותו, מנהג ששייך לערבים, שאם אנחנו לא ננהג על פי המנהג, יהיה מריבה בין אנשים, אז צריכים ללכת כן לפי המנהג. לאור זה, יש לנו להסתפק לגבי ירושת הבת. האם זה שנוהגים האחים לחלוק את הירושה עם הבנות, האם זה מנהג שדבר שרבים צריכים לו, שכיוון שכל העולם נוהגים, כל העולם הרחב, המגוי, חולקים שווה הבנות עם הבנים, כמו שביארנו במקומות אחרים. ורק בעם ישראל, לאחר מתן תורה, הבת לא יורשת, ודין זה הוא לא מובן להרבה אנשים, כמו שביארנו בהרצאה אחרת. אז היא, לכאורה, יש פה להסתפק, האם ראוי ללכת אחרי המנהג, אפילו שהוא סותר את ההלכה. וזה לא מנהג ותיקים, כיוון שנהגו ללכת אחרי המנהג, שהוא תלוי בדבר של רבים, כמו מיסים ושותפים. או שהוא לא דומה למיסים ושותפים, כיוון ששם כולם שווים, כולם אוכלים זה לזה. שאין כן בירושה, רק הבנות רוצות ככה, אבל הבנים לא רוצים ללכת אחרי המנהג הזה. ועוד טעם שלא דומה למיסים, שבמיסים, אם ננהג כמו דין תורה, אז יהיה מחלוקת ביניהם, שקשה לברר בדיוק מה דין התורה בכל פרט ופרט. אחרי זה, לפחח, אנחנו סומכים על המנהג, שהמנהג, הוא נותן לנו את הקו הכללי, אבל בירושת הבת, אם ננהג על פי התורה, אפילו שהבנות לא יבינו את הטעם, אבל יש דבר ברור איך צריכים ללכת. אז ממילא, אם גם אנחנו לא מבינים, לא יצא מחלוקת בין הבנים לבנות. וכי חלילה, בכל מצווה שאנחנו לא מבינים, נעשה שלא כתורה? למעשה, מסקנת הפוסקים, נביא לכם מסקנת הפוסקים בדין מנהג בירושת הבת. מצאנו לרבינו המעריק בשורש ח' שדן במנהג המקום שהיו משווים ירושת בכור לשאר הבנים. כידוע, על פי התורה, בן בכור נוטל פי שניים בירושת אביו. נשאל המעריק האם יש ללכת אחר המנהג במקום שנהגו להשוות בין הבכור לשאר הבנים. אנחנו נביא את לשון המעריק כל מילה מילה פנינים. אומר המעריק ככה, ועל אשר שאלת זה ימים שאחד שרוצה להפקיע ירושת בן הבכור, באומרו כי מנהג מבטל הלכה,
וכי נהגו בארץ ההיא להשוות הבכור והפשוט, וחלק החלק יתלו. זה השאלה, אומר המעריק, לעניות דעתי, נראה דבר פשוט, שאין במנהג זה ממש. שהרי אפילו בממון, כגון שכירות פועלים או מחיצות שבין שותפים, אין המנהג מבטל שורת הדין, אלא אם כן הוא מנהג קבוע על פי ותיקין, וצריך שיהיה לו ראייה מהתורה. דאם לא כן, אם לא כך, הרי הוא כמנהגים הגרועים שאיננו הולכים אחריהם. כל שכן וכל שכן, כמנהג הרע הזה, שעוקר דין תורה ומבטל ירושת דין בכור, שאין ללכת אחריו חלילה. ולתקן ולהנהיג דבר כולל ושווה לכל בכור שלא ייטול פי שניים, ואפילו כאשר הוא לא יתנה לה בלשון מתנה, פשוט שאין הכירה ממה שכתוב בתורה גדול מזה, עד כאן לשון גדול הפוסקים והראשונים המעריג בשורש סימן חוט חף. וגם ככה מצאנו לגאון הגדול רבי יוסף לנדו בשלוש תשובות ברכת יוסף סימן חף ג' שהוא נוקד בפשיטות שלא הולכים אחר המנהג להשוות בין הבת לבנים. וכן פסק הרדבז מגדולי חכמי הראשונים האחרונים בצפת, בחלק א' בסימן תוף קוף ממהי, כותב הרדבז ככה, המתנה על מה שכתוב בתורה, תנאו בטל כגון, אם הוא יתנה לעקור דבר התורה, כגון שנהגו להשוות את הבכור, או לבטל ירושה של תורה, או להשוות נקבות עם הזכרים, אומר מפורש, אם נהגו להשוות בנות עם בנים, כל המנהג הזה עולב כלומו, כפי שעוקר דבר של תורה. ואם יתנו או נהגו לבטל חלק הבכורה, או לבטל ירושת הזכרים, אין זה תנאי ולא מנהג, לפי שהוא מבטל דבר תורה. יוצא מזה, שאין ללכת אחר מנהג העולם שנהגו לשנות דיני ירושה, כיוון שאין זה מנהג חכמים והוא עקירת התורה. נתבהר במקום אחר שאין לחכמי הדור, אפילו הנשיא, לתקן שתירה שבת עם הבן בשווה. סיכום הדברים, מה שלמדנו עד עכשיו, שלא ראוי, שמנהג לא מבטל, שלא ראוי ללכת אחר המנהג לחלק שווה בשווה את ירושת הבת עם הבן. אבל יש לנו כאן לדון בטענה האחרונה של הבת, שלכאורה היא טענה מאוד מאוד נכונה ומעניינת. היא טוענת, הרי אבי, זיכרונו לברכה, ידע שהבת צריכה לכתוב ולחתום ולוותר ירושה לבן. והוא לא נתן, לא כתב צוואה שהבת תסתלק מהירושה. סימן שדעתו של האבא הייתה שהבת תירש עם הבן שווה בשווה. אם ככה, אז מדוע אנחנו נלך נגד האומדנה ונגד הרצון של האבא? הרי הוא גילה דעתו שניחא לו שתחלוק הבנים וראוי לקיים את רצון אביה. באמת נשאל הראש בשלוש תשובות בכלל פידה לסימן ד', הראש נשאל בדין מאוד מעניין, והטור מביא את זה בסימן ר' פי א'. היה סיפור כזה, אחיות שלא היו נשואות, כי אם נשים נשואות, הבעל יורש אותן, היו אחיות לא נשואות, והיה להם אח שהוא לא נוהג כשורה. כידוע ההלכה היא שכאשר אחות נפטרת, אז האח יורש אותן. והאחיות האלה, היה להם אח שלא נוהג כשורה, והם לא רצו שאחרי פטירתן, הוא יירש את נכסיהם. מה הם עשו? הם נתנו את נכסיהם במתנה לאחר. אבל הם לא כתבו את השטר המתנה כראוי. אחרי שהם נפטרו, אז בא הבן ותובע את הנכסים. מצד שני, זה שקיבל את המתנה, תובע. הוא טוען, למרות שזה לא נכתב כראוי, אבל יש לנו אומדנה שהם רצו לתת לי את המתנה. והשואל רצה להוכיח שראוי ללכת אחר אומדנה, הוא רוצה להביא ראיה ממה שנפסק בחוש משפט בסימן ר' מבף סעיף א'. כתוב ככה, אם אחד שמע שמת בנו ואין לו ילדים אחרים ויש לו רק אחים, הוא עלה וכתב את כל הנכסים לאחרים, כדי שהאחים שלו לא ירשו את הנכסים שלו, הוא לא רצה שהאחים שלו ירשו את הנכסים שלו, ועוד והבן נפטר, הוא רוצה את כל הנכסים ונתן במתנה למישהו אחר. אחרי שנתן את הנכסים למישהו אחר, פתאום מתברר, ואבא נפטר, אחרי זה התברר שבאמת הבן חי. ההלכה היא שאנחנו אומרים שלנו אומדנה, שהסיבה והטעם שהוא נתן את הנכסים לאחרים, זה בגלל שהוא חשב שהבן מת, אפילו שהוא לא עשה, הוא לא אמר את זה במפורש. אז ההלכה היא כתוב בחוש של משפט, שאנחנו הולכים אחרי האומדנה, ואומרים שכיוון שהוא נתן לאחרים רק כי הוא חשב שהבן לא קיים, אז באמת הם לא זכו בנכסים והבן יורש את הנכסים. אם ככה, כיוון שהולכים אחרי אומדנה, גם כאן, האחיות, היה להם אומדנה שהם רוצו לתת למישהו אחר ולא לאח, אז אפילו שהם לא כתבו את השטר כמו שראוי, צריכים ללכת אחרי אומדנה. מחדש הראש חידוש מופלא. אומר הראש שזה בכלל לא דומה כלל,
שבכל מקום שאנו הולכים אחר אומדנה, האומדנה מבטל את המעשה שנעשה, ונשאר העניין כמו שהיה בתחילה. למשל, הוא שמע שהבן שלו מת. אנחנו עומדים את דעתו, שאם היה יודע שהבן שלו קיים, הוא לא היה נותן את הנכסים לאחרים, אז במילא זה כאילו שבא, אז אם כך, אם הבן בא, אנו מבטלים את המעשה שהוא עשה, שהוא הקנה את הנכסים לאחרים, ונשארו הנכסים בחזקתם, והבן יורש אותם. אבל בנידון זה, אומר הראש, שהאחיות נתנו למישהו אחר, והם לא נתנו זה כראוי, אז הם לא נתנו. אפילו שהיה להם רצון, אבל במציאות הם לא נתנו. ודברים שבלב לא עוקר את הנחלה. העומק של דברי הראש הוא, שהאומדנה זה לא עושה מעשה בפועל. זה רק, הכוח של האומדנה הוא לבטל מעשה לא ראוי. כלומר, כאשר נעשה מעשה, שיש גילוי דעת, שהעושה עשה המעשה בטעות, הרי הגילוי דעת יש בכוחו לבטל המעשה. אבל גילוי דעת אינו מעשה בפועל לפעול דברים שצריכים מעשה. לפיכך, כששמע שמת בנו ועשה מעשה וכתב נכסיו לאחרים, על ידי האומדנה אנו מבטלים את המעשה שהוא עשה. כי לאומדנה יש כוח לבטל מעשה ולהוכיח שהיה מעשה בטעות. אבל כשהחיות גילו דעתם שלא יירש אותם אך, כמה שצריך מעשה בפועל להנחיל ירושה למישהו אחר ולהפקיע את הירושה מאך, אז גילוי דעת לא מספיק, אז אין בכוח גילוי דעת לפעול הנחלת ירושה, שאינו מעשה, גילוי דעת זה לא מעשה. אם כך, בנידון דידן, בנידון שלנו, אפילו שיש אומדנה ורצון של האבא, שהבנות ירשו בשווה עם הבנות, הבנות ירשו בשווה עם הבנים, כיוון שמהתורה הבנים יורשים ולא הבנות, אז אין בכוח רצון בלבד להנחיל ירושה, וצריך מעשה בפועל וגילוי דעת, וגילוי דעת הוא לא מעשה בפועל, רק רצון להנחיל ולהנחיל ירושה צריך מעשה ולא רצון מלבד. וכדברי הראש פוסק הרמה בחוש משפט בסימן רש פי א', סעיף י', והוא מוסיף שמה, שאפילו אם האבא ציווה בעל פה שהבת תירש עם הבן, הוא לא עשה צוואה כהלכה, אין הבת יורשת. כך פסק גם להלכה מהרשד"ם בשאלות ותשובות חוש משפט סימן שמ"ז, ועל פי דבריהם פסק בשאלות ותשובות אחי איזה סימן סמר דלת, שאין הבת יורשת אפילו במקום שיש אומדנה שהאב רצה שהיא תירש. הנה מבואר, שלא תועיל אומדנה להנחיל ירושה לבת, כי צריך מעשה ולא רצון בלבד, ולא תירש הבת עם הבן כלל.